ושלום ילדים, היום אנחנו פה נשחק היום בבלוק פארטי. רגע, אני אחפש את זה. איפה זה? נו, איפה זה? הנה מצאתי. לא, זה לא זה. איפה זה? אני לא מוצא את זה. זה? לא. טוב. אני אחזור אליכם מתי שאני אמצא את זה. וחזרתי, מצאתי את המקום. איזה מקום יפה. אל תגידו שלא. הוא ניצח. תחנק. אוקיי. לא יודע מה. עוד, כמו שאתם רואים איפה שה-XP זה מתחיל. הנה שניות. 10, 9, 8, 7, 6, 2, 1. היי שלום, הגענו. שכחתי להזכיר לכם בפרק הראשון שאם אתם מכירים את הערוץ אורל דה גיימר, אז אני בסורווייבל, אני הייתי בסורווייבל שלו. בסורווייבל של אורל, איציק וליעד, אני הייתי איציק, כן. היה סורווייבל כיף. היה קל למצוא את כל הדיימונד האלו. זה לא היה אקים. אוי, כמה לגים יש לי. זה היה קל. טוב, תמיד יש לי פה לגים. למה תמיד יש לי פה לגים? איזה מעצבן זה. לפחות אני מצליח. זה העיקר. איפה זה? הוא שמק. איזה באסה. טוב. נסתכל על האחרים איך הם משחקים. שיהיה משחק מהיר. איזה קל זה? למה הם עושים את זה כל כך קל? טוב, יאללה. יופי. בינתיים נעשה פה סיבוב. לה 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 לה. איי. לא, מה הקטע? הנה. לא, רוץ. אני באוויר. סטופ. סטופ. להמשיך. סטופ. להמשיך. דווקא שאחרי הסטופ ממשיכים, יש לי תמיד להגיד סטופ. עכשיו זה יהיה משחק קשה כמו החרא שלי. וחרא. סתם. שוקולד. בוא ניכנס לאיפה שיש יותר אנשים. הנה, 15. 15 מתוך 20. עוד דקה מתחילים.
מה אתה חש את עצמך? אתה יכול ללכת אחורה, גם אני יכול, יאללה. הנה, תסתכל, ראית איזה קסם, אה? ראית יא מג'יק. זה היה אח שלי, מי שצחק עכשיו. ערן, תגיד חמודי. יומי! חמודי! חתולי! בסוף הבנתי מה זה בליימה, שאלתי את אמא שלי. בליימה זאת אומרת שזה כאילו אתה הבן שלי, חיים שלי, זה מה שזה. ליידיס, סתם. לגים! קושמדה. למה עצמים לבבות? מוזר. אני חושב שזה פה. לא. איפה זה? איפה זה? איפה הבלוק? לא! רגע. מעצבן. למה הם כאלה מעצבנים? סליים. אחי. סתם. אני יכול לצפות בו שעות ארוכות. לא. לאן נעלמת? אני עייף מהבית ספר. נו, שמישהו כבר ינצח, יאללה. כמה זמן? כמה זמן? אני עייף. הוא ניצח? הוא ניצח! כי הוא כזה חלה. איזה בן כלבה, איזה חלה בן חלב. איזה כלב בן כלב. in the video. הכל אצלך חרא. נוד עליך. רגע, מה עשיתי? רגע. לא, נוד עליך. אני אפליץ עליך, יא חרא. יא חרא. יא חרא. רגע, יא חרא. יא חרא. נו, יופי. כמה זמן אני מצלם? כיפויים, אני אסתבר כיפויים, סתם. לא בטוטה. נו, די להסתיר את היאומו. טוב, מה זה? וואו, כמה זמן יש. טוב,
יופי, רק דיברתי על זמן. עוד דקה. חכו שנייה, אני שנייה הבאה, מתקשרים אליי. טוב, חזרתי, זו הייתה אמא שלי, לא יודע מה היא רצתה, סתם. טוב. מתי מתחילים? הנה. עוד 10 דקות, 10 שניות. לא נכון, עוד 7 שניות. עוד 7 שניות, לא, 2 1. אוי, נראה לי זה יהיה קל. קל מאוד, כמו החרא שלי. נראה לי זה, לא זה. זה יהיה קל כמו החרא שלי. חרא, יא בית חרא. איפה הצבע הזה? I believe, לא! לא מאמין שמתתי. באתי לקפוץ. תמיד בבלוג פארטי נראה לי הכי עדיף להיות ככה. נראה לי. ב-F5. נראה לי בפרק הזה ישמעו אותי יותר טוב, לא חלש, נראה לי, לא בטוח, אולי גם חלש. כל כך משעמם. בא לי להפליץ על אורל. זה אורל דה גיימר, בא לי להפליץ עליו. הוא חבר שלי בכיתה. בא לי להפליץ על אורל, כי הוא כזה חרא. מה זה היה? היה בום עכשיו? כמה זמן נצלם? אוקיי. נעשה עוד סיבוב אחד ונפסיק. אוקיי, אני מעודד את הסליים הכחול. סליים כחול, מתאים לך. כל השאר להיחנק. תיחנקו. לא, סליים כחול. למה מדדה? מה קרה עכשיו? סליים כחול. כמה לייקים יש לי. שונא את זה. מה יש לי? מה זה החרא הזה? סתם חרא. טוב. אני הפסדתי על ההתחלה. חרא. טוב. עוד סיבוב אחד עד שאני מת. אני אלך על הכי הרבה. איפה זה הכי הרבה? הנה מצאתי. לא! טוב, אז ניכנס לזה. לא! יש פה. יופי.
רגע, מה הוא עושה עכשיו? הוא עושה את מה שאני חושב שהוא עושה? אוי ואי ואי. אוי ואי ואי. אוי ואי ואי. זה לא קרה פה לעולם. קייבוי. שריף. אוקיי, זה לא. אוי, זה לא נראה טוב. אוי, זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב, זה לא מוביל. אוי, אני הבנתי. אם אתם הבנתם מה קרה עכשיו, תכתבו בתגובות. אני הבנתי. זה לא נראה טוב. איך. בית משוגעים. התחלנו. איזה צבע? לבן. ערן, לפעמים תגיד לי איזה צבע יש, אוקיי? אוקיי, יופי. איזה צבע? זה חום, כן. תיחנק! יש, הוא נחנק, הוא נחנק. נשבור לך אותו צבע. שניים, מזיין. אוי, אימאללה. מישהו כתב גאו. אתה על הצבע. אתה עם חבורה של בנות. יצא לי עכשיו לב. אתה עם חבורה... אותו צבע. I believe, לא! טוב. זה היה הפרק של היום. נתראה בפרק הבא. ביי חברים.